מגן שמאלי טוב מאוד. היי, תראה אותי תגדות לשם. וואלה? ואתה כאן? ואתה כאן? חשקת ברצלונה. יפה. אז אנחנו גם בקאמפ נו, התרגלנו לראות, אתה יודע, דגלי ישראל ביציע, פתאום אתה רואה גם אותיות עבריות. יפה. בהחלט מפתיע. חישגד בקאמפ נו. וואו, ועוד בכזה משחק של ברצלונה. ¿De qué les sirve jugar a tope? Pues si baja un poco el pistón le puede caer un resultado de escándalo. Es una situación muy difícil para un equipo, para un buen equipo como el Málaga. עושה פה הרבה עבודה היום. עבודה טובה. Hay un pase en profundidad ahí que corta Cáceres. Alves. זה נחמד, זה באמת נחמד. אתה רואה את הפרסומות בעברית בקאמפ נו? אין, זהו, ברצלונה נהייתה באופן סופי קבוצה ישראלית. זה משחק העונה השנה בית"ר בקופסה. ברצלונה בקופסה. חישגד ברצלונה? Más uno de los medios centros. טוב, חיסוס גמס מקבל כרטיס צהוב. Ocurre en los partidos del Barça. Caen goles y caen כרטיס צהוב tarjetas para los שלישי. defensores que intentan parar como sea. בוא'נה, זה באמת רגע גדול. רגע היסטורי. כן, זה רגע גדול לכדורגל האירופי. סוף סוף הם זוכים לשחק מול פרסומות ישראליות. עכשיו אני מתאר את הגבוהה של ברצלונה. Cáceres. La pide arriba אתה יודע, Eto'o. שבוע לפני יוון, האם זהו רגע השיא של ישראל בכדורגל האירופי השבוע? Corta Cáceres.